פעם אני רוצה לספר בדיחה, והבדיחה הזאת היא מאוד פופולרית והיא הפכה לשיר, והבדיחה הולכת ככה: מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד. זאת אומרת, מי שמאמין לא מפחד בשום דבר, הוא לא מפחד לאבד את האמונה, לא מפחד משום דבר בעולם וכו' וכו', וככה ממשיך השיר. ובעצם השיר הזה או הפתגם הזה, מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, זאת אחת מהבדיחות הטובות ביותר שנוצרו אי פעם. ולמה אחת מהבדיחות הטובות ביותר שנוצרו אי פעם? משום שהדבר הגדול ביותר שממנו מפחד מי שמאמין, זה את האמונה לאבד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם אנחנו נעשה רשימה של היתרונות והחסרונות של אדם שמאמין, אז נרשום, בוא ניקח לדוגמה במה מאמין. נגיד לדוגמה בן אדם שמאמין שהכל לתורה, בן אדם שמאמין שמישהו שומר עליו, בן אדם שמאמין באמונה כלשהי, ונניח שהאמונה הזאת עושה לו את החיים לטובים. ועכשיו נשאל שאלה, מה היתרונות של האדם הזה שמאמין? אז נוכל לעשות רשימה גדולה, הוא לא מפחד מזה ולא מפחד מזה ולא מפחד מזה. נניח בן אדם שמאמין שתמיד יהיה לו טוב, אז הוא לא מפחד משום דבר. בכל הרשימה של הפחדים אין לו שום פחד, הוא לא מפחד משום דבר. למה? כי הוא מאמין בלב שלם שלא יקרה לו שום דבר רע. אבל מה הפחד היחיד שמוכרח שיהיה אותו לאדם שמאמין? לאבד את האמונה שלו. זאת אומרת, כאשר כל העושר של האדם תלוי באמונה שלו, דיינו העושר שלו תלוי בכך שהוא מאמין שהכל יהיה טוב, שהכל לטובה, שמישהו שומר עליו, שמישהו לא שומר עליו, לא משנה איזה שקר נמציא או איזה אמת נאמר שהוא מאמין בה. ממילא זה אומר שכאשר העושר ותחושת הטוב של האדם תלויות באמונה, ממילא זה אומר שהוא מפחד לאבד את האמונה שלו. נכון שהוא לא מפחד שיקרה לו דבר רע, ונכון שהוא לא מפחד מזה, ונכון שהוא לא מפחד מזה, אבל הפחד, הדבר האחרון שאפשר לומר על אדם שהוא מאמין, זה שהוא לא מפחד את האמונה לאבד. כי הדבר הראשון שבו ממנו מפחד האדם שמאמין ושבגלל האמונה שלו הוא מרגיש טוב, הוא מפחד לאבד את האמונה. וכל אחד ואחד יכול לבדוק על עצמו ולראות שכל הפחדים בעולם שורשם באמונה של האדם. אף אחד בעולם לא יכול לדעת משהו בוודאות מוחלטת ולפחד ממנו. ולמה? כי מצד האמת אף אחד לא יודע שום דבר בוודאות מוחלטת. אם לדעת דבר בוודאות מוחלטת, פירושו לדעת, אני אגיד את זה, זה אולי לא פשוט כל כך, אבל בגדול, לדעת דבר בוודאות מוחלטת, פירושו לדעת את מהות הדבר, לדעת את מהות הדבר, פירושו לדעת את הדבר בצורה בלתי מוגדרת, ואז ממילא מי שיודע את הדבר בשלמות, דיין יודע אותו בצורה בלתי מוגדרת, דיין יודע את מהותו, ממילא הוא לא יכול לפחד משום דבר, משום שהוא יודע את הדבר בוודאות. אבל כל הפחדים בעולם, מכל הסוגים, מכל המינים, כל התחושות הרעות שבעולם, כולן שורשן באמונה של האדם. ברגע שבן אדם מאמין שהוא יצליח, אוטומטית הוא מפחד שאולי האמונה שלו לא תעבוד. ברגע שבן אדם מאמין שיהיה טוב, הוא אוטומטית מפחד אולי לא יהיה טוב. אם האדם יודע משהו מסוים, יודע אותו בוודאות מוחלטת, אין לו שום פחד, בהנחה שזה בוודאות מוחלטת. אבל כל זמן שאדם מאמין בדבר מסוים, אוטומטית יש לו פחד. ולכן המשפט הזה, מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, זה או שקר גדול, או טיפשות גדולה, או בדיחה גדולה. כי הדבר הראשון, הגדול ביותר, הפחד הגדול ביותר של האדם המאמין, זה לאבד את האמונה שלו. זה הפחד הגדול ביותר. ולמה? ונחדד עוד פעם. ולמה? כי כל העושר שלו תלוי באמונה שלו, ולכן בתוכו תמיד מפחד לאבד את האמונה שלו. ועכשיו ניתן עוד נקודת מבט לגבי העניין הזה, והיא שיש הרבה אנשים שאומרים שהם אנשים לא מאמינים. הרבה בני אדם אומרים, אני בן אדם לא מאמין, אני לא מאמין בשום דבר, לא מאמין בשום דבר. הרבה אנשים מתגאים בכך שאין להם שום אמונה. ויש אנשים שאומרים, אני ריאלי לגמרי, לא מאמין בשום דבר בעולם. ומצד האמת, כל אחד בעולם יש לו אמונה. מה לדוגמה? גם האנשים הריאליים שאומרים שהם לא מאמינים בשום דבר, גם הם אנשים מאמינים. ומה הם מאמינים? הם מאמינים בשכל שלהם. הם מאמינים שמה שהשכל שלהם אומר להם זה נכון. עכשיו, מה זאת אומרת מאמינים? אבל מה שהשכל שלהם אומר להם זה נכון. למה שהם מאמינו במשהו שהוא לא שכלי? והעניין הזה, מצד האמת, ברמה אובייקטיבית, השכל של האדם הוא אמין והוא מדויק, והוא אמיתי ואובייקטיבי, בדיוק כמו אמונה מוזרה וחייזרית ובדיונית מסרטי המדע הבדיוני. כי מצד האמת,
אין שום אפשרות לאדם להיות בטוח בשום דבר, לא באמצעות השכל שלו ולא באמצעות האמונה שלו. אין אפשרות. מה לעשות? אין אפשרות. איך להיות בטוח זה שאלה אחרת. אבל, או איך להגיע לוודאות מוחלטת זה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, כל אחד ואחד בעולם הוא אדם מאמין. כל זמן שהאדם, נחדד את זה עוד יותר, בן אדם שיודע שהוא קיים, או שמרגיש שהוא קיים, הוא אדם מאמין. למה הוא אדם מאמין? כי הוא מאמין לתחושה שלו. זאת אומרת, הוא חווה, הוא חושב שהמציאות היא שבה הוא קיים, כמו אני חושב משמע אני קיים, זה לכאורה משפט לוגי, אבל זה לא משפט לוגי, זה משפט שהוא מבוסס על אמונה. למה על אמונה? כי בן אדם אומר, בגלל שאני חש שאני קיים, ממילא אני קיים. זאת אומרת, הוא מאמין לתחושה שלו, הוא מאמין שהתחושה שלו היא מייצגת דבר אובייקטיבי. עכשיו, גם ברמה הלוגית, עכשיו בוא נניח לדוגמה שלא מדובר על תחושה, נניח שמדובר, אני חושב משמע אני קיים, פירושו שברמה הלוגית, אם אני חושב מוכרח שאני אהיה קיים, אבל עדיין זה סוג של אמונה. למה זה סוג של אמונה? כי כל דבר שהוא לוגי הוא אמונה. בן אדם מאמין שמה שהשכל שלו לא מסוגל להבין לא קיים. לדוגמה, אני חושב משמע אני קיים, זאת אומרת שיש לנו שאלה אם אתה קיים, ואנחנו עונים תשובה אני חושב ולכן הוכחה שאני קיים. זאת אומרת שהכוח של אני קיים הוא נובע מכך שאני חושב. זה לא שמוכרח המציאות, זה לא שמחויב המציאות שאני אהיה קיים, זה רק אפשרי המציאות אם אני אהיה קיים או לא אהיה קיים. ובגלל שאני חושב משמע שאני קיים, זאת אומרת שהכוח של הידיעה אני קיים הוא נובע מההבנה שאני חושב. זאת אומרת יש לנו דבר אחד, אני קיים, שתלוי בדבר אחר, אני חושב. והדבר הזה שיש לנו דבר ידיעה אחת שתלויה בידיעה אחרת היא תהליך לוגי. וברמה הלא לוגית, ברמה התיאורטית, יכול להיות מצב שבו אני חושב אבל אני לא קיים. איך זה יכול להיות? לא יודע איך זה יכול להיות, אבל אולי, מי יודע? עצם זה שאתה אומר שזה, שדבר אחד מוכח מדבר אחר, זה אומר שהכוח לא נמצא בתוך הדבר עצמו, הכוח של הדבר נובע מדבר אחר. ולו רק במאמר מוסגר, שאם אתה לא קיים, אז אתה גם לא חושב. זאת אומרת, קודם כל תוכיח בכלל שאתה חושב. אם אתה לא יכול להוכיח שאתה קיים, ואתה מתלבט האם אני קיים או לא, אז איך אתה בטוח שאתה חושב? הרי אני קיים זה יותר ודאי מה אני חושב. אז אם אתה מתלבט לגבי אני קיים, כל שכן שאתה צריך להתלבט לגבי אני חושב. מי אמר בכלל שאתה חושב? אולי אתה לא חושב ולא קיים בכלל. אבל בכל מקרה, בין כך ובין כך, הרעיון הוא די פשוט. כל ההיקשים הלוגיים של האדם שורשם באמונה. האדם מאמין שהלוגיקה שלו נכונה, וזה בעצם השקר או הטעות שבה נופלים כל האנשים בעולם מכל הסוגים. גם החכמים הכי גדולים בעולם, האנשים הכי ריאליים בעולם, כולם הם אנשים מאמינים. כולם עובדי אלילים. מי זה האליל שכולם עובדים אותו? השכל. אנשים בטוחים שמה שהשכל שלהם אומר להם זה נכון. הוא בטוח שאם השכל שלו לא יכול להבין דבר מהיפוכו, אז דבר מהיפוכו זה לא נכון. הוא בטוח שאם החוויה שלו, אם ברמה הרגשית הוא לא מסוגל להכיל משהו מסוים, אז הדבר הזה לא קיים. עכשיו, זה לא אומר שצריך לחשוב שזה קיים. זה לא אמרתי. מה האמת? זה שאלה אחרת. איך להגיע לזה? שאלה אחרת. אבל הנושא הוא פשוט, כולם בעולם יש להם אמונה, כולם מאמינים בשכל, והבדיחה הכי גדולה והכי אבסורדית, נחזור לנקודת ההתחלה, זה שמי שמאמין לא מפחד. מה הוא לא מפחד? את האמונה לאבד. כי הדבר הכי מפחיד של האדם המאמין זה לאבד את האמונה. למה? כי כל גורלו תלוי באמונה. אומר, ואם יום אחד אני אשתגע ואני אאבד את האמונה, זה הפחד הכי גדול. כל אחד ואחד יכול לבדוק את זה, פשוט שכל אחד ואחד ייקח דבר אחד שהוא מאמין בו, אמונה שבגללה הוא מרגיש טוב. זאת אומרת, בן אדם שיקח אמונה אחת שבגללה הוא מרגיש טוב, ויבדוק בתוך תוכו ויסתכל האם באמת אני, אין לי שום פחד מוחלט בשום צורה שיקרה אחרת. נניח שלא, למה? למה אין לך שום פחד שיקרה אחרת? כי אתה מאוד מאמין שיקרה מה שאתה רוצה, אתה מאוד מאמין במשהו מסוים. אבל האם אתה יכול להתחייב על כך שאתה לנצח תמשיך להאמין? האם בן אדם יכול להתחייב שהוא ימשיך להיות שפוי לנצח? האם בן אדם יכול להתחייב משהו? אף אחד לא יכול להתחייב על שום דבר. ומאחר שכל העושר של האדם תלוי בכך שהוא מאמין, כי יש שני סוגים. יש בן אדם שמבין שהכל אחד ושהכל טוב. ואם אתה מבין שהכל אחד, ממילא לא שייך לפחד, כי גם אם תאבד את השפיות שלך וגם אם יהיה לך, גם זה טוב, אין לך שום בעיה מזה, כי אם הכל אחד, אז הכל אחד. גם אם תאבד את השפיות, גם אם תהיה משוגע, גם תסבול, גם זה טוב, אין לך שום בעיה. אבל ברגע שהאדם חי בנפרדות של הטוב והרע, והוא מאמין בדבר טוב שעוזר לו להתמודד עם הדבר הרע,
אוטומטית זה אומר שגם יש לו פחד, והפחד הגדול ביותר של האדם המאמין זה הפחד לאבד את האמונה. ולכן מי שמאמין מפחד, ומה הוא מפחד? את האמונה לאבד. ושלא יעבדו עליכם, כי כולכם, כולם מאמינים, כל אחד ואחד מאמין בשכל שלו. כי בן אדם שאומר כן אני חי חיים טובים, למה? כי אין לי שום אמונה. אין לך שום אמונה, אתה עדיין מאמין בשכל שלך, זה לא משנה. כל בן אדם בעולם מאמין במשהו. עכשיו בסופו של התהליך בן אדם כן צריך אמונה. למה הוא צריך אמונה? בן אדם צריך אמונה כדי לשקר. מה זאת אומרת? אמונה תפקידה לאפשר לך לשקר. אני אסביר. אם בן אדם משתמש רק בשכל שלו, בשכל האמיתי, באופן מוחלט, זאת אומרת שהוא משתמש ב-100% מהשכל שלו, לא ב-99.9 ולא ב-99.9999. בן אדם שישתמש ב-101%, וגם שלא יהיה 100%, נגיד 101%. בן אדם שישתמש ב-101% מהשכל שלו, יגיע למצב שהוא לא יכול יותר לחיות בעולם, לא יכול לעשות שום דבר. ולמה? כי בשלמות של השכל, כאשר האדם משתמש בשכל שלו בשלמות, הוא חווה את המציאות בצורה אחידה, באופן מוחלט. זאת אומרת, מבחינתו, הכל אחד באופן מוחלט. איך זה יכול להיות שכל אחד יבדוק את זה? כל אחד שפעיל את השכל שלו, כשהוא יגיע ל-100% משאבי מערכת של שכל, הוא יעבור את ה-101, ואז הוא יראה שכל המציאות היא כולה דבר אחד. עכשיו, ברגע שהאדם משתמש רק בשכל שלו, הוא לא יכול בכלל לחיות בעולם. אי אפשר לחיות בעולם שבו יש לך רק שכל. כי אם יש לך רק שכל, אתה כל כך חכם, מבחינתך כל אחד, אין לך שום רצון, אתה לא קיים, אין שום משמעות ללוגיקה, וכו' וכו' וכו'. והאמונה תפקידה לאפשר לאדם לשקר. כי כדי לדעת את האמת לא צריך להאמין. כדי להתחבר לאמת, כל מה שצריך זה שכל, תבדוק בשכל שלך, תחפור, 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 בסוף תמצא את האמת, הרי האמת היא קיימת, לא צריך להאמין בה. למה להאמין אם אפשר לבדוק? פשוט תבדוק, תבדוק עד הסוף, תקדיש 100% המשאבים שלך, נפשיים, שכליים, רגשיים, בסוף תגיע לאמת, אין פה שאלה, האמת קיימת. מתי צריך אמונה? אמונה צריך כדי לשקר. לדוגמה, כשבן אדם חכם אמיתי אומר אני רוצה משהו, בעצם מאמין, הוא משקר ומאמין ביודעין. הוא אומר אני מאמין שאני קיים, אני מאמין שאני רוצה, אני מאמין שזה טוב וזה רע. כי בן אדם שיש לו שכל אמיתי הוא מבין שהכל אחד, אז מה שייך לרצות את זה ולא לרצות את זה? ולכן יש לנו את האמונה. תפקידה של האמונה זה לאפשר לאדם לחיות בעולם הזה, שאתה יכול להאמין שזה טוב וזה רע לצורך משחק. זה כמו משחק, שאתה מאמין שזה טוב וזה רע רק כדי שתוכל לשחק, כי אתה מבין בשכל שלך שזה לא משנה ששניהם אחד. אז אתה אומר, טוב, אז כדי שנוכל לשחק, אז אני אאמין שזה טוב וזה רע. אבל, ואתה יודע שזה שקר, זאת אומרת, האמונה, הדמיון, הטיפשות, כי אמונה זה טיפשות. הטיפשות והאמונה מאפשרים לך לשקר ולהגיד שזה טוב וזה רע, שזה קיים וזה לא קיים, שזה ימין וזה שמאל, שזה לפני וזה אחרי. אתה יכול לשקר בזכות האמונה. ולכן לאמונה יש תפקיד, ולאמונה יש תפקיד נוסף. תפקיד האמונה זה כדי לאפשר לך לפחד, כי אם אתה לא תפחד והכל יהיה אצלך אחד, אתה גם לא תעשה שום פעולה. לכן קיימת אמונה לאדם, כדי שהאדם יוכל לבחור באמונה ולשקר ולפחד ולרצות ולעשות נפרדות בין הטוב לרע. אבל בשכל האמיתי, וכי מי שמאמין הוא מפחד, עצם זה שאתה מאמין במשהו ואתה לא יודע אותו בוודאות, אז אתה מפחד. כי אם היית יודע משהו בוודאות, לא היית מפחד, אבל ברגע שאתה רק מאמין, אתה מפחד. ובעצם ברגע שאדם משתמש בשכל המוחלט, אז הוא מגיע למקום שבו הטוב והרע זה אחד. ואחרי שהוא מבין שהטוב והרע זה אחד בשכל שלו, אז הוא לא מפחד, כי הוא יודע את הבלתי מוגדר, הוא יודע את מה שהיה לפני ההגדרה. ואז אחרי שהוא מבין את הדבר הבלתי מוגדר שהוא יודע אותו, עכשיו הוא מאמין כדי לפחד, כדי לשחק, כדי להגיד זה טוב וזה רע, כדי ליצור פחד, כדי ליצור דינמיקה. ושיהיה לכולם המשך יום שבו אין אמונה ואין פחד, אבל יש אמונה ויש פחד רק כדי לשחק.